איראן בונה מתקן העשרה גרעיני בתוך סופר בונקר 100 מטר באדמה. פצצת פיצוח הבונקרים של ארצות הברית יכולה להתחפר רק 60 מטר. איך יראה המפגש ביניהם ומי ינצח? שלום, כאן הקברניט. פצצות מפצחות בונקרים הן לא המצאה חדשה. הראשונות הופיעו במלחמת העולם השנייה. היו אלה פצצות עצומות וכבדות שנשאו רק מפציצי הלנקסטר החזקים ורק אחת בכל מטוס. בהמשך פותחו פצצות צרות וארוכות שנשאו בזוגות וגם קיבלו רקטה בזנב שתאיץ את נפילתן. וזה עבד. הפצצות הללו הצליחו לחדור מערכי בטון ואדמה אם פגעו בול. אחרי המלחמה קצת נעצר הפיתוח. כולם חשבו שנו, כל המלחמות יהיו גרעיניות, אז אין מה להשקיע בפצצה רגילה. ובמקביל השתפרו הבונקרים. בשנות ה-60 וה-70 צצו פצצות עם חדירות משופרת וגם הנחיה שאפשרה לשתול כמה ממש באותה נקודה. ועם פרוץ מלחמת המפרץ הופעלה ה-GBU-28, פצצה מתחפרת כה עוצמתית שכשהגנרלים של סדאם חוסיין ראו איך היא פותחת להם את הבונקרים, מיהרו להיכנע. כיום קיימת פצצה בשם GBU-57 שהיא פלא טכנולוגי. פצצת 12 טון מונחת GPS שיכולה לחדור גם 60 מטר לקרקע. איך? ככל שפצצה כבדה יותר, צרה יותר ונופלת יותר מהר, כך היא תקה בקרקע בכוח יותר גדול ותוכל להתחפר יותר עמוק. ולכן ל-GBU-57 יש גוף מאורך והיא מוטלת מגובה רב כדי שתצבור מהירות. הפצצה עשויה פלדה מיוחדת, חזקה פי 2.5 מפלדה של תותח, כדי שלא תישבר או תתעקם בפגיעה ותתחפר כמה שיותר עמוק. מטען הנפץ יופעל רק אחרי שהיא נעצרה, כי הרי כל מטר חשוב, וזו מטען עם חומרים מיצים שמבטיחים גל הלם מקסימלי. גם הדיוק חשוב וגם המודיעין. מטילים פצצה כזאת רק כשיודעים היכן עוברות המנהרות במטרה, אחרת סתם חפרנו לאיראן עם בריכה גדולה במתנה. אז הכרנו את הפצצות, בואו נדבר על המטרה. המתקן המחופר הנורא, שנבנה בגבעות 1.5 קילומטר מדרום למתקן ההעשרה בנתנז. קודם כל, מה זה בכלל 100 מטר מתחת לאדמה? יש 100 ככה ויש 100 גם ככה. ובכן, את אורך החפירה הסיקו מניתוח של ערימות האפר בצמוד למתחם, ובכוונה אמרתי אורך ולא עומק. כשמדובר במכלול ייצור, לא סביר שהחפירה תכלול פיר אנכי כמו של מכרה. כל המכשור של המתקן, צנטריפוגות למיניהן, מערכות קירור, גנרטורים, הכל גם גדול וגם כבד, וכל החלפת רכיב תחייב מעליות עצומות ופגיעות. פצצה שתקריס את הפיר, תהפוך את כל המכלול לקבר, זה יהיה כמו אקזוז של כוכב המוות. ולכן יותר נוח לחפור אופקית, ולתת להר לספק למתקן את ההגנה מהפצצות. למתקן החדש יש פתח בגודל 6x8 מטרים, והוא מורכב ממנהרה ראשית, ממנה מתפצלות מנהרות שמכילות אולמות ייצור וצנטריפוגות, מכשור, מעבדות ועוד. המנהרות עטופות גם בבטון איראני שהוא לא בטון רגיל. בגלל רעידות האדמה באזור, האיראנים משפרים בטון עוד מימי פרס העתיקה. וכיום יש להם בטון מסוג UHPC עם סיבי פלדה ופחמן שעמיד פי 4 מבטון רגיל. אוקיי, מה הסיכוי של פצצת GBU-57 לחדור גם עשרות מטרים של אדמה, גם סלעים גדולים וגם את הסופר בטון האיראני ולהקריס אולמי צור? אפס. יש פשוט יותר מדי מיגון ופחות מדי פצצה. אבל מה אם נוסיף לכוח? מפצחת הבונקרים תמיד תפרוץ חלק מהמיגון ותסדוק את הבטון. אם יוטלו כמה פצצות כאלה שיפגעו אחת בתוך אחת ברמה הרובין הודית, אפשר לחצוב איתן ממש לעומק המתקן האיראני. אז כבר אפשר למחוק בלתי ניתן להשמדה, אבל זה עדיין הולך להיות קשה ברמות חדשות. את הפצצות נושאים רק מפציצי B2 חמקנים, וכל מטוס שתי פצצות. כל אחת צריכה להתפוצץ רק כשסיימה להתחפר, אז תזמון ההטלה חייב להיות מושלם ברמה רובוטית, בתיאום כמו של הצוות האווירובטי. ואיראן לא תתלהב מהמפגן הזה ותזרוק כל מה שיש לה גם על המפציצים וגם על הפצצות. ויש לה מה לזרוק. בידי הכלי נ"מ שיודעים לחסל חימוש באוויר, אז בשביל כזאת תקיפה צריך לנטרל את ההגנות הללו. מבצע בהחלט מסובך, אבל מה? בהחלט אפשרי. לקינוח, שימו לב לאיך שאיראן חשפה בחצי שנה האחרונה בסיס אווירי תת-קרקעי סודי ביותר שעוד נדבר עליו, טילים ארוכי טווח משופרים ועוד חידושים שנועדו להפחיד.
לאיראן ברור שאם ישראל תפחד, היא תצא לתקיפה בתזמון לא בהכרח אופטימלי, שעלול לפגוע בלגיטימיות שלה יותר מאשר בפרויקט הגרעין, ושאם האמריקאים יפחדו, הם ינסו להאיץ את המסע ומתן, עם נכונות לוויתורים עכשיו, במחשבה שעם נשק ובונקרים, איראן אוטוטו תהיה בפוזיציה לדרוש ולקבל יותר. ולכן אסור לפחד אוטומטית, וקריטי להסתכל לעומק. רק ככה נגיב תמיד בצורה שקולה ומעשית, ולא נשחק לידי שום אויב. טיסה נעימה.